בן ארוש, 2017, אלוף עולם לנוער בדגם לייזר רדיאל. כל הכבוד, מאור, יופי של תחרות. נראה שאין דבר שיכול לעצור את השייט הצעיר מאור בן ארוש, רק בן 18. אין מזווה מדליה! בסוף השבוע הוכתר בן ארוש מנהריה לאלוף העולם לנוער בשייט מפרסית מדגם לייזר רדיאל. תמיד האמנתי שאני יכול להגיע להישג כזה, היה מאוד קשה, דרך מאוד ארוכה וקשה, אבל האמנתי, כן. לפני כשנתיים היה מאור במקום אחר, הכי רחוק שאפשר מהספורט האהוב עליו, ומשאיפתו לזכות במדליות. אחיו של נער שאיתו התווכח במהלך מסיבה, דרס אותו במכוון. הוא איץ ואיץ ככל שהוא התקרב אלינו, ולא לנו לאן לברוח, לנו מה לעשות, פשוט תוך 10 שניות מהרגע שהוא היה 200 מטר מאחורינו, היה בתוכנו כבר. במקום להמשיך ולהתקדם, נאלץ מאור לשקם את חייו. יש מדי פעם אכזבות וכעס ורגשות קצת שליליים, אבל אתה כל הזמן מנסה לחשוב איך אתה מתקדם מהמקום שאתה נמצא בו. מאור, שכבר אז היה אלוף ישראל, נותר עם שתי רגליים מרוסקות. הוא עבר שיקום ארוך עד שהגיע הרגע שבו יכול היה לחזור להתחרות. הרגיש לי מאוד לא רגיל בסירה, הרגשה שונה, קצת מוזרה, אבל לאט לאט, וככל שהתחלתי לחזור ולהתאמן יותר בקצב רגיל, חזר לי הרגש לסירה. ולמרות הקושי והאכזבות, הקצב שבו החל לחזור לעצמו היה מהיר מהצפוי. אנחנו האמנו במאור, אנחנו האמנו שהוא יעמוד על הרגליים. לא ידענו מתי הוא יחזור, לא ידענו באיזה כוח הוא יחזור. כוח פיזי, כוח מנטלי, אבל זה היה מהר, מהר, מהר. הוא היה חדור מטרה, הוא היה לאות. התוצאות של העקשנות וההתמדה לא יחרו לבוא. בקיץ כבר הגיע למקום 5 באליפות אירופה. הבוקר חזר עם מדליית זהב מסין. האמא שרית מתרגשת. הלידה מחדש שלי הייתה ביום שהוא נעמד על הרגליים, קיבלתי אותו מחדש. ומה זה, אנחנו צומחים ביחד. וואו. כן, נתנו היום, הוא הלך לכיתה א', ביום זה, הכל בסדר. בקרוב התגייס מאור לצהל במעמד ספורטאי מצטיין. את הזמן האבוד אי אפשר להשיב, ולמאור מסתכל קדימה.